חמודים, אנחנו צריכים ללכת לצערי. אנחנו נחזור בשבוע הבא, אני מבטיחה. יאללה, אנחנו בעיקרון אני יוצאת איתם כל שני ושני. אם לא מפריע לחברה. לא, תקשיב שני, קודם כל, חבל שדרת שלו, ובראשון ראשון ברביעי הם או בראשון או ברביעי או בחודשים אצל ארון שרדים כי בעיקרון, אבל היום הקדמתי אותם כי אנחנו לא רוצות שהם לא יורדו אותם. רגע, באיזה יום היא יכולה? ראשון וחמישי, אני נסע לבוא ולעזור את... זה שני שלישי רביעי אגן? וואו, אז תקשיבי, אני נוסע לסדר שרביעי יכול להיות? יום שבוע הבא, מסתדר כאן כאילו... לא מסתדר, הסטטוס, גם לפעמים ככה פרק את השנייה, כאילו, אני חושבת, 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 אני חושבת,